ללמוד על הזה את האם? כן, בוא נראה קודם כל מה, איפה אנחנו נמצאים, מה קרה איתנו. ראינו על 73.2. 75. איך זה יכול להיות? מה קרה? לא, אתה אומר שהיית כאן? שני דיוק כמעט. אז אנחנו בכיוון נכון בינתיים. זה אומר שהיית כאן שריר. יפה מאוד. ואיך הכוח משהו? לא, הכוח זה יתומים. משתפר? כן. יפה, זה טוב מאוד. תגיד, אנשים אומרים לך משהו בחדר כושר? משהו? כן, כולם גדלת על זה, על מה אתה ולא זה. לא אומר, אבל אני מטפל בבן אדם שהוא כאילו, והוא מתיק בזה, והוא מומחה לזה, כאילו, לא באת עליך על זה. אז אני כאילו מופיע, אני לא יותר סתם, אני כאילו זה. אז וואלה, כן, כל הכבוד, אתה משתה בעצמך וזה. נראה, מישהו שבוא נגיד, בעיקר מי שלא ראה אותך במקום תקופה של שבועה או שלושה, ככה, נראה אותו, יופ, מה הוא עושה? מה שאולי המשורה שלי, די, מספיק, זה עוד יפה, זה טוב. אם אמא שלך אומרת, זה בסדר גם, זה טוב. אז בוא תציג את זה לך בפני הצופים שלנו, מי אתה, מאיפה אתה? כולם באת לשם, אני משפרם. אני מתאמן כבר שנתיים וזה. וקודם כל היה לי את המחלה הזאת להגיע למשקל שוב, בוא נגיד, משהו, לא יודע, בוא נגיד 70-75, משהו כזה. כי הייתי שוקל 63. אני הלכתי וטמנתי המון אנשים וזה, פעם שנגעתי אליך. ולא חושב, נתת לי תוכנית שהיא מאוד מאוד טובה, למרות שמעתי לך אפילו אחרי מחלה של וירוס שהייתה לי, שהייתה אפילו ירדת ל-68 קילו. ומשם אנחנו חזרנו לפי התוכניות של הקו, ושנתת לי, עם העבודה וכל הזה, אני הגעתי ל-75. אוקיי, ואיך אתה מרוצה? בסך הכל? ברור, מה. אוקיי. 68-75, תעבור הזמן. לא, אוקיי. בתוך כאילו כמה חודשים שעברו ללמוד. ובאמת, כיצד חווית את ההליך עם האוכל וזה? איך הסתדרת עם זה? היו לי כמה דברים כאילו בבקש של האוכל, כמו שטענת, זה דברים שהם חדשים כמו הסילן, וכל מיני דברים כאלה שאני פשוט מאוד מאוד הופתעתי לטובה, ואהבתי את זה. ודווקא היה לי נוח לאכול את זה, לא היה כאילו אפילו בזמן של השעות מהבוקר עד הלילה היה לי מאוד מאוד נוח, שלא הייתה לי כאילו איזה איזושהי בעיה שמשהו לא יכולתי לאכול או משהו בכלל, הכל הלך יענו, איך שאומרים, כמו שבאת, חבל הזמן, כן. מעולה, לקבל תגובות מחברים, מאנשים, מה אומרים לך? כולם שואלים אותי, מה בונה, כאילו זה, יש לך עכשיו ברק וזה, ואתה יודע, כאילו, גדלת, זה, עשית, מה אתה עושה, מה אתה אוכל, מה אתה לוקח, חלבון, זה. אז אני אספר כאילו שאני לוקח קודם כל שאני עושה את התוכנית הזאת אצלך, וכולם מכירים אותך, כן, שמעתי, והשם הזה עוזר להמון אנשים וזה, ואז אני מתחיל לדבר על כאילו איך אני מתאמן, שאני גם ככה טרן, אני כבר שנתיים בתחום הזה, אני כבר יודע איך לתאמן. וגם התאמנת עם אלוף הארץ, אמרת גם? נכון, עם אחד שהוא כבר 16 שנים באימונים בכל מיני, הוא היה מאמן אישי שלי. מצד שני גם מתחיל לדבר איתי על, אתה יודע, מה אתה לוקח וזה, BCA וחלבונים וכל מיני דברים כאלו, ואיך שאני לוקח, ופשוט אני תמיד אומר שתמיד חייבים להקפיד על האוכל וכל מיני, לא לדלג על כל מיני ארוחות וכל מיני דברים כאלו. נכון. מה דעתך לדוקטור קובי עזרא? נגיד לך את האמת, בלעדיך לא יכולתי, לא הייתי יכול לבוא על זה. או, אתה מרגיש אותי. אתה נתת לי את הפוש הכי חזק בחיים שלי, כי תמיד הייתה לתראה, אני הייתי בן אדם מאוד רזה. אז עד שאני הגעתי אליך, אפילו אחרי המחלה הזאת של 68, אחרי הווירוס שהיה לי, אז לא תיארתי לעצמי שאוכל להגיע אפילו למשקל שהוא כזה, 74, כאילו 75, שהוא נקי. וגם שלא לדבר על הכוח ואיך שאני מרגיש כאילו בגוף שלי, שהוא חבל הזמן. כי אני מרגיש כאילו בריא והכל, גם מהאוכל, גם מהדברים. אוקיי, מילות סיכום? לסיכום אני תמיד ממליץ לכל אחד שרוצה להגיע לבנות גוף וכל מיני דברים כאלו, פשוט... מעולה, תודה רבה, תודה.